שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת וירא. אברהם אבינו 3 ימים לאחר המילה שלו, שהוא היום הקשה ביותר להירפא בו והכאב גדול מנשוא, ישב בפתח העולו והמתין לאורחים. הוא לא הסכים לאכול לבד מבלי שיהיו אורחים הסמוכים על שולחנו. הוא לא הסכים לדאוג לעצמו בטרם הוא דואג לאחרים. האלוקים מאידך הוציא חמה מן הארתיקה והפך את המדבר לכבשן לוהט, בכדי שאף אחד לא יגיע באמת לאברהם ויפריע את מנוחתו. אבל רואה האלוקים שאברהם לא נכנע, ממשיך ויושב וממתין לאורחים. עשה האלוקים את המעשה הבא: לקח 3 מלאכים, חיפש אותם לערבים ואמר להם: לכו ותעמדו ליד העולו של אברהם ותתארחו אצלו כאילו אתם בני אדם. אברהם באותה שיחה עם האלוקים אמר לו: ריבונו של עולם, תמתין רגע, יש לי פה אורחים והם קודמים לך. הם קודמים משתי סיבות. סיבה ראשונה, הם צריכים אותי ואתה אלוקים לא צריך אותי. סיבה שנייה וחשובה עוד יותר, לדבר איתך אלוקים זה מאוד מאוד יוקרתי, זה מאוד מאוד מכובד. לדאוג לאנשים לאוכל זה משהו שלא כל כך נמצא במרכז הקדמה, לא נמצא בקדמת הבמה. אומר אברהם לאלוקים: אני יודע שלך יעשה נחת רוח יותר אם אני אארח אותם מאשר אם אני אשוחח איתך. אבל ריבונו של עולם, מה אתה בעצם רוצה פה? לוקח מלאכים, הופך אותם בכאילו לבני אדם, ומביא לאברהם אבינו בכאילו לארח אותם. הרי אברהם רוצה באמת אורחים. הכאילו הזה לא שווה שום דבר בעיניו. למה אתה עושה את זה? אומר לך אלוקים יקירי, כאשר אתה עושה מעשה טוב לאחר, אל תבדוק בדווקא אם המעשה הוא טוב במהותו. מספיק שהוא יעשה טוב לחבר שלך, זו כבר סיבה לעשות זאת. גם אם צריך לערוך משהו בתחפושת, להתאפר, בכדי לגרום לחבר שלך לחוש טוב יותר, תעשה את זה. כי התחושה הטובה שלו שווה יותר מכל דבר אחר. מסתכלים ימינה, מסתכלים שמאלה, בודקים מה ניתן לעשות בכדי לשמח את האחרים, ועושים הכל בכדי להפוך את כל הסביבה שלנו למאושרים, וזוהי ההוראה אותה קיבלנו מהאלוקים בפרשתנו. ברכת שבת שלום וברוך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי, האוהב מעריך, מוקיר מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.